רגע, לא צילמתי עוד פעם. מי צילם? צלם את זה. אחי, וואו, זה הדבר הכי גיי שאין לי בחיים שלי. ספי, אתה יכול להישאר, זה לא שיש לך עבודה מחר. די, בוא נלך לראות מה קורה בשירותים. מה אתם עושים? מה, הוא שם אסקר? רגע, נשאיר אותם לבד. אני סבבה, אבל אני סבבה. מה עוד תמונה? מה עוד? ואני אומר לך כאילו, מה עוד תמונה? החיים בכללי כאילו, כאילו אתה מצלם? למה אתה מצלם אבל? מה לעולם? מה אתה עושה? הוא שם וידאו בזמן. זה הסרט הכי טוב בעולם. הם יוצאים מהשירותים יחד. הנה משה מגיע. משה, אתה מסופק? ראיתם את זה בלייב. מה עושים מאחור? לא, לא. רותם, האם אתה רוצה להקיא קודם? האם אתה רוצה להקיא קודם? התמונה שלי צהל, אני לא רואה את זה. מחר בפייסבוק. עשיתי תמונה שמקיף את צהל.